שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אליי לסקירה השבועית. היום יום שלישי, ה-20 לדצמבר 2016, וכהרגלנו מדי שבוע, אני מנתח מניות ומדדים נבחרים. הסקירה הזאת מחולקת לארבעה חלקים, חלק ראשון מניות מישראל, חלק שני מדדים מישראל, החלק השלישי סחורות ומטבעות, ובחלק האחרון, החלק הרביעי, מדדים נבחרים מהעולם. אתמול קיימתי וובינר בנושא תוכנת מטאסטוק. את ההקלטה של הוובינר תוכלו למצוא בערוץ הווידאו של מטאסטוק ישראל. הקישור נמצא בסרטון למטה, והוא ישלח כמובן לכל מי שהשתתף אתמול בוובינר. אני רוצה להזמין אתכם גם היום לסחור איתי בזמן אמת בחדר המסחר של בוליט, החל מהשעה 21:00, וכל כולו מוקדש למניות בארצות הברית. אנחנו נרד לעומק למגזרים שבארצות הברית, למסחר תוך יומי ולמסחר סווינג, וכמובן לנתח מניות לפי בחירתכם. כדי להצטרף איתי למסחר בזמן אמת, כל מה שצריך לעשות הוא להיכנס לכתובת שמופיעה כעת על המסך. בואו נתחיל עם החלק הראשון, ניתוח מניות מישראל, ונעשה זאת בעזרת תוכנת המסחר של TradeOne. על המסך אנחנו רואים את מערכת המסחר של TradeOne, מערכת מסחר בזמן אמת למניות מישראל, כאשר בחלון הגרפים אנחנו רואים כבר את מניית חיל. ניתחתי כבר את המניה הזאת, נדמה לי לפני כ3 שבועות. היא הייתה אז מניה לשורט באזור הזה, אם אני לא טועה, כאשר היא עשתה את ההתקפלות שלה כלפי מטה, והנה בשבועיים האחרונים אנחנו רואים אותה חוזרת לעלות, כאשר היא עולה מעל השיא הקודם. בואו נתקרב לחלק האחרון, נוכל לראות את זה טוב יותר. כאן היא יצרה את השפל, כאן היא חזרה לבדוק את הרמה הזאת, 1485 עד 1500, כרמת התנגדות. לכן גם הסבתי את תשומת לבכם לכך שהמניה הזאת כרגע היא חוזרת רק לבדיקה. זה מה שהיא עשתה, ובסופו של דבר היא ירדה. אנחנו רואים שהיא קבעה פה שפל, אבל גבוה יותר מאשר השפל הקודם. ומאז, כמו שאנחנו רואים, היא עלתה, עשתה זאת עם מחזורים יפים, וכעת בששת ימי המסחר האחרונים אנחנו רואים את המניה מתממשת ויורדת לאזור של 1,515 שקלים למניה. האזור הזה כרגע, על פניו, טכנית הוא נראה כאזור חבירה ללונג. אני יכול להעביר פה גם קו מגמה עולה, שעובר למעשה בין השפלים, ואנחנו רואים שהקו הזה מתלכד עם קו אופקי של 1,500 פחות או יותר. לכן גם הסטופלוס, במקרה שהמניה ממשיכה לרדת, צריך להיות מתחת לקו הזה, משהו באזור של 1,450. צריך לקחת בחשבון שיש לנו גם פה איזשהו גאפ פתוח, שגם האזור הזה אמור לשמש כתמיכה. לכן כרגע מחיר הטעות הוא לא כל כך גדול, אבל כמובן ישנה אפשרות שהמניה תמשיך לרדת ותבדוק או את קו המגמה העולה או את הקו האופקי, ורק לאחר מכן היא תבצע פניית פרסה. מכיוון שאנחנו סוחרים לסווינג, האחוז או שניים זה לא כל כך מה שמשנה לעומת הפוטנציאל שיכול להיות קיים במניה ברגע שהיא עושה את ההיפוך שלה כלפי מעלה. אז זה לגבי חיל. המניה השנייה שאני רוצה להסתכל עליה, מניית אבנר. גם את אבנר אני ניתחתי אותה לא מזמן, בואו נעלה אותה פה על הגרף. אבנר דשדשה הרבה זמן, העליתי אותה נדמה לי פעמיים או שלוש כמניה שאולי תפרוץ, ובסופו של דבר היא אכן פרצה. אם אני אעביר פה קו אופקי על האזור של 270, נוכל לראות כאן עד כמה האזור הזה הוא אזור מאוד מאוד חשוב. ואם נתקרב קדימה, נוכל לראות שכרגע המניה חוצה את הקו הזה כלפי מטה, ויורדת לבדוק ממש את השיא האחרון. אני מדבר על הרמה הזאת כאן, אזור 269, 2.69 שקלים. סך הכל היא נראית בסדר, ולמה? אפשר לראות כאן את התנועה החדה שהיא עשתה כלפי מעלה עד שהיא פרצה את האזור הזה של 270. היא עשתה זאת עם מחזורי מסחר הולכים וגדלים, ובמימוש האחרון שלה אנחנו רואים שסך הכל מחזורי המסחר הם לא גדולים. נראה לי פה שחסר לי בר אחד, בואו אני אסדר את זה רגע, נשים אותו על רבעוני, אכן כן, ראיתי שחסר לי בר אחד, ונוסיף פה את הקו האופקי, האזור הזה שכאן. לכן גם מחיר הטעות כרגע הוא המינימלי ביותר. הסטופ לוס צריך להיות מאוד מאוד קצר, עניין של 2% לא יותר, כאשר הפוטנציאל הראשוני של המניה הוא לחזור אל עבר השיא, שמדובר פה על סדר גודל 5 עד 6%.
במידה והמניה תצליח להחזיק מעל רמת 269, נדע שהפריצה הזאת, שהמניה פרצה את רמת 269, היא אכן פריצה אמיתית. אני רוצה לעלות על הגרף גם את ה-OBV, מאץ רמת הכסף, שמציג עבורי את ההתנהלות בין הקונים לבין המוכרים, ובואו נעלה את האינדיקטור הזה. ומה שאפשר לראות, יש לנו פה שיפור אדיר בכניסת הכספים, עדיין יש לנו איזושהי סטייה לעומת העבר, אבל אם אני מתמקד על החלק האחרון שכאן, אפשר לראות בהחלט שיפור בכניסת הכספים. כמובן שאנחנו נצטרך לראות לאחר מכן, במידה והמליה תחזור לעלות, אנחנו חייבים לראות גיבוי מחזור המסחר. כרגע היא מתקנת וזה בסדר, השאלה היא מה יקרה אם וכאשר היא תעלה, והאם אנחנו נראה כאן שוב פעם בזרימה של כספים פנימה אל תוך המניה. אני רוצה להסתכל על אבנר גם מההיבט של הקיצון, כי אנחנו רואים פה שסך הכל אבנר עשתה פה מהלך מאוד חזק, נכנסה פה למצב של קניות יתר. אני רוצה לראות את הקיצון הזה בעזרת מערכת הגרפים של מטאסטוק והאינדיקטור OBOS. אז בואו נסתכל רגע על מטאסטוק. מה שאנחנו רואים פה, זאת מניית אבנר, כשבחלק העליון אנחנו רואים פה את האינדיקטור True OBOS, ראשי תיבות של Overbought Oversold, מציג מצבי קיצון, כאשר הוא נמצא בחלק העליון, בין הקווים האדומים הוא מדבר על מצב של קניות יתר, Overbought, מצב שבו כל מי שרצה לקנות למעשה קנה ולכן מגיע היפוך על הגרף כלפי מטה, והפוך כאשר הוא נמצא בחלקו התחתון, בין הקווים הירוקים, הוא מציג מצב של Oversold, של מחירות יתר, מה שאומר שכל מי שרצה למכור מחר ואז אנחנו מקבלים היפוך כלפי מעלה. אפשר לראות שאבנר נכנסה בקטע העליון למצב של אוברבוט, סך הכל דבר בהחלט נורמלי ומתבקש לאור כל העלייה הזאת. קיבלנו כאן דשדוש במשך כחמישה ימים ולאחר מכן שני ימים של ירידות, וכמו שאנחנו רואים הוא שחרר לחץ והוא כבר לא נמצא במצב של קניות יתר. אנחנו חייבים להבין ש הדשדוש של אבנר, אנחנו רואים אותו פה בצורה יפהפייה, אם אני אקח אפילו טיפה אחורה, אנחנו רואים פה את השני שיאים באותו גובה, אנחנו רואים פה את השני שפלים באותו הגובה, זה הכל דשדוש מתמשך של כ-4 חודשים, ולאחר מכן מגיעה הפריצה. סביר בעיניי שהמניה הזאת תבדוק את האזור הזה הפעם כאזור תמיכה. לכן זהו גם המקום הטוב ביותר כרגע לחבור אל הלונג, כי במידה והוא ירד, מחיר הטעות סך הכל הוא נמוך. בואו נעבור אל החלק השני, החלק של המדדים, ונפתח עם מבט על תל אביב 25. על המסך אנחנו רואים את מדד תל אביב 25, גרף חודשי, כל נר כאן מייצג חודש מסחר אחד, ועליו מולבשות כמו שאנחנו רואים רצועות ג'קבר. רצועות ג'קבר מאפשרות לי למעשה לדעת אחד נמצא המדד במרחב. הסבר על הרצועות וההתנהגות שלהן ניתן למצוא בגוגל, פשוט להקליד רצועות ג'קבר ואתם תקבלו את הסרטון. מה שאנחנו רואים פה במשך למעלה משנה, כשנה וחצי מאז אוגוסט ספטמבר, כאשר המדד חצה מטה את הרצועה השלישית, היא רצועת הגבול, אנחנו רואים שהיא הפכה לרצועת ההתנגדות כאשר המדד לא מצליח לעלות מעליה. מה שאנחנו כן רואים שבחודש האחרון המדד נמצא ממש מעליה, הרצועה כרגע נמצאת באזור 1449 נקודות, כרגע הוא נמצא מעליה, עדיין זה לא סוף החודש, וכדי להגיד שתנועה יצאה לדרכה כלפי מעלה לעבר אזור רצועה מספר 4, כל הנר החודשי צריך להיות מעל הרצועה. רצועה מספר 4 נמצאת כרגע באזור 1592 הנקודות, כן מדובר פה על מהלך של כ-130 נקודות, אם וכאשר אנחנו נראה את כל הנר מעל רמת 1449 נקודות. אל תשכחו, זהו גרף חודשי, לכן הטווח פה הוא טווח ארוך. בואו נסתכל על המדד בגרף שבועי. בגרף השבועי אנחנו רואים שהמדד נמצא מעל רצועת הגבול, זאת אומרת הוא חיובי. אם נסתכל קצת אחורה נוכל לראות כיצד התנועה של המדד נעה בין רצועה מספר 2 לרצועה מספר 4 בצורה מאוד עקבית. למעשה למעלה ב-90% מהתנועות יהיו בתוך הרצועות האלה, בין רצועה 2 לרצועה מספר 4, כאשר רצועת ההתנגדות כרגע עם מספר 4 נמצאת באזור 1486 הנקודות,
התמיכה הנובעת מרצועה מספר 3 עומדת על אזור 1434 נקודות. בואו נסתכל על המדד בגרף יומי. בגרף היומי כמו בגרף החודשי, גם כאן המדד חיובי, זאת אומרת, מבחינת רצועות ג'קבר בשני ממדים, בממד הקצר ובממד הבינוני, המדד הוא חיובי, כאשר התמיכה כאן היא באזור 1452 הנקודות, וההתנגדות באזור 1471 הנקודות, וזה יותר מעניין למעשה את שחקני האופציות. עכשיו בואו נסתכל על הגרף היומי, עם האינדיקטור BOS ומצרמת הכסף. כאן אנחנו רואים שהמסך מחולק לשלושה חלקים, בחלק האמצעי יש לנו את גרף המחירים, בחלק התחתון מצרמת הכסף, ובחלק העליון את האינדיקטור OBOS. מה שאפשר לראות, שמבחינת מצרמת הכסף אין פה איזשהו שינוי, עדיין אנחנו לא רואים חדוות קניות, ולמעשה זה נמשך כך כשנה וחצי, אנחנו צריכים להבין תנועה כזאת של דשדוש, בפרק זמן כל כך ארוך, בסופו של דבר, כשתצא התנועה לדרך, היא אמורה להיות תנועה חדה ואלימה. ואני מדבר כמובן על טווח הדשדוש שבין 1380 הנקודות כאן למטה כאזור תמיכה, לבין רמת 1500 הנקודות, אם אני אזוז אחורנית, נוכל לראות את זה יותר טוב, רמת 1500 הנקודות כאזור העליון. פריצה לאחד הכיוונים, מן הסתם תשנה פה סטטוס של שנה וחצי. אם אנחנו מסתכלים יותר קרוב, אז אפשר לראות את רמת 1460 שמשמשת למעשה בשבועיים האחרונים כרמת ההתנגדות של המדד. אפשר לראות את מספר הפעמים שהמדד לא מצליח לפרוץ את הרמה הזאת. רק כהערת ביניים, זה לא מה שקורה בחול. אנחנו צריכים להבין, מדד ה-25 התנתק לחלוטין ממה שקורה בחול. אומנם התנועות יכולות להיות זהות כאשר מדדי חול עולים, מדד ה-25 יעלה אבל בקצת, וכאשר הם יורדים הוא ירד אבל יותר. אז מה שאפשר לראות מבחינת ה-OBOS, אין בכלל לחץ, הוא נמצא ממש באמצע. אם אני אעלה לכאן את עקומת ה-OBOS שנקראת Fourier Trend ונשים אותה על הגרף, נוכל לראות שהקו הזה שהוא מייצג את קו האמצע שבין הירוק לבין האדום, אנחנו רואים שהמדד נמצא ממש קרוב אליו, זאת אומרת אין פה איזה סטייה, אין פה לחץ, הכל משוחרר. כך שבגזרת תל אביב 25 אין ממש מה לחדש. בואו נסתכל על מדד הבנקים. בסקירות האחרונות הזהרתי ממדד הבנקים, בעיקר מבנק פועלים, כאשר אנחנו רואים את מצרמת הכסף שמציג סטייה מאוד גדולה, זאת אומרת כאשר מדד הבנקים יורד יוצאים הרבה כספים מהמדד הזה, וכאשר הוא עולה הם לא חוזרים בחזרה, ואפשר לראות כאן סטייה מאוד מאוד חמורה. זה שהמדד נמצא אחד שהוא נמצא, זה הרבה בגלל מה שקורה בבנקים בעולם. אם נסתכל על מגזר הפיננסים בארצות הברית, הוא פשוט עלה בצורה פנטסטית. לכן גם אצלנו, מבחינת הבנקים, אנחנו אומנם רואים אותם בשיאים, אבל מתחת לפני השטח קורה משהו לא טוב. אם נסתכל על ה-OBOS, אפשר לראות שהוא שוכב על החלק העליון, זאת אומרת, הוא נמצא כל הזמן באיזשהו מצב של קניות יתר, הוא עדיין לא שחרר קיטור. אם אני אעלה לכאן את הבנקים המובילים, אם אנחנו מסתכלים על ארבעת הבנקים הגדולים, יש לנו פה את פועלים, דיסקונט, מזרחי ולאומי, אפשר לראות בצורה מאוד מאוד ברורה שבנק פועלים מבחינת מצרמת הכסף נראה הכי גרוע. אפשר לראות כיצד הוא יוצר כל הזמן שפל חדש, בעוד שעל הגרף אנחנו לא רואים זאת. אם אנחנו מסתכלים על מזרחי טפחות, אנחנו רואים שסך הכל הוא תואם לגרף המחירים. אם אנחנו מסתכלים על דיסקונט, אותו דבר. ואם אנחנו מסתכלים על לאומי, אפשר לראות שגם פה ישנה איזושהי יציאה של כספים. זאת אומרת, בשני הבנקים הגדולים ישנה איזושהי יציאת כספים, בשני האחרים הכל נראה תואם את הגרף. אם נתמקד על פועלים, ואני אגדיל את זה כאן, אפשר לראות כאן בצורה מאוד מאוד חמורה כיצד בנק פועלים כרגע מייצר לנו במגמה לטווח הקצר מגמת ירידה. אני מקם פה את הקו החשוב, זאת הרמה החשובה. שימו לב מה קורה כרגע בארבעת ימי המסחר האחרונים, הקו הזה הופך להיות עכשיו קו התנגדות. אם עד עכשיו הגיעו קונים באזור הזה כי חשבו שפועלים צריכה לעלות, עכשיו מגיעים מוכרים כי חושבים שפועלים צריכה להמשיך ולרדת. אלה הם ארבעת הימים האחרונים שבהם פועלים נאבקת על הקו, ואני מדבר פה על רמת 2246, 224 שקלים למניה.
המצב הזה של ה-OBV ביחד עם יצירת קו התנגדות אומר לי כרגע מבחינתי, מבחינה טכנית, זוהי נקודה שבה אני אמור לשחרר את פועלים אם אני מחזיק אותה, זוהי נקודה שבה אני אמור לעשות שורט על פועלים, אבל בטח ובטח לא נקודה שבה אני אמור לקנות את פועלים. שוב פעם, זו דעתי האישית מבחינה טכנית בלבד. בואו נעבור כעת למגזר הסחורות והמטבעות ונפתח עם מבט על השקל דולר. בסקירה הקודמת ראינו כיצד הדולר יורד לאזור של 3.80 לעבר הקו התחתון של התעלה. אמרתי שלמרות הירידה שראינו כאן, מגמת העלייה שאותה מייצר הדולר לא השתנתה, לפחות כל עוד הוא נמצא בעל רמת 3.79, ואכן ראינו שהוא סיפק גם כאן הזדמנות כניסה וחבירה אל הדולר. אם נסתכל על ה-OBOS, נראה שהוא עדיין משוחרר מלחץ, זאת אומרת, למרות העליות האחרונות, הוא לא נמצא בקיצון, הוא בהחלט יכול להגיע גם אל עבר קו התעלה העליון. אני פשוט אעריך את זה כלפי מעלה, נוכל לראות פחות או יותר שהוא נמצא כרגע באזור של 3.92 שקלים לדולר. כרגע התחנה לכניסה בדולר, למי שלא נכנס באזור של 3.79-3.80, כרגע התחנה עומדת על אזור 3.84. בואו נסתכל על הפאונד. בפעם האחרונה שסקרתי את הפאונד, ראינו אותו שובר את רמת 1.28 דולר לפאונד, ויוצר למעשה מגמה יורדת. מה שאפשר לראות שהפאונד חזר בחזרה לבדוק את הרמה הזאת הפעם כרמת התנגדות, ומשם הוא ממשיך לרדת, כאשר היעד, מה שסומן כאן כרגע, עומד על האזור של 1.15 דולר לפאונד. אנחנו רואים פה ירידה דרסטית גם בפאונד, גם ביורו, הדולר מתחזק בעולם, וכמו שאנחנו יודעים, גם הריבית בארצות הברית עלתה, ומן הסתם זה מחזק כמובן את הדולר. אפשר לראות שב-OBOS כל התקופה האחרונה הוא שחרר לחץ, וכעת עם הירידה האחרונה הוא מתחיל להיכנס למצב של מחירות יתר. זה עדיין מוקדם, הוא יכול להמשיך ולרדת כמובן גם עד האזור הזה של 1.15 לפני שהוא יבצע את התיקון כלפי מעלה. ראינו את זה גם בנקודה הזאת, ראינו פה מחירות יתר אקסטרים, הוא ירד מתחת לקו הירוק התחתון, וראינו זאת גם באזור הזה שכאן, לכן אני מניע שהוא יעשה את זה גם עכשיו. בואו נעבור לסחורות ונסתכל על הזהב. בגזרת הזהב אין כל שינוי, מאז הוא שבר את רמת 1200 דולר לאונקיה, הוא למעשה רק יורד, כאשר כרגע התחנה שאמורה לעצור את הזהב מלרדת נמצאת באזור הזה שכאן, הוא קרוב מאוד אליה, ומתחת לזה הוא עלול לרדת גם עד השפל האחרון שראינו פה בדצמבר שנה שעברה, אזור 1050 דולר לאונקיה. זאת אומרת, יש לנו כאן אזור 1110-1100 אמור להיות התחנה הראשונה. במידה ונראה תיקון כלפי מעלה, התיקון הזה בסופו של דבר צריך להביא את הזהב עד הרמה של 1200. במידה ונראה אותו ממשיך כלפי מטה, התחנה הבאה אזור 1050 דולר לאונקיה. אם מסתכלים על ה-OBOS, אנחנו רואים שהוא קרוב למצב של מחירות יתר, עדיין לא, זאת אומרת, הוא עדיין יכול להמשיך לרדת. בואו נסתכל על הנפט. בנפט, כמו ששיערתי, הערכתי שמרגע שהנפט פרץ את רצועת הדשדוש שלו ועלה מעל רמת 52 דולר, הוא אמור לשוב ולבדוק את הרמה הזאת בשנית. מה שאנחנו רואים שזה מה שהוא עשה, עוד בטרם הוא הגיע אל היעד שלו, היעד שלו אמור להיות אזור 60 דולר לחבית. אנחנו רואים שהוא כאן ירד גם מתחת לרמה הזאת, הגיע עד אזור 50, ומפה הוא כרגע חוזר ועולה מעל 51-50, שזאת רמת התמיכה שלו. סך הכל אין פה שינוי במגמת העלייה שלו, עד רבה יש דווקא חיזוק למגמת העלייה, אנחנו רואים שהוא מבצע בצורה יפה מאוד את התיקונים הטכניים, כאשר התחנה הראשונה שלו צריכה להיות שוב פעם בדיקת הגבוה ב-55 דולר לאונקיה. עלייה מעבר ל-55 דולר תיתן למעשה את החותמת ליעד הבא, אזור 60 דולר לחבית. עכשיו אנחנו נעבור לחלק האחרון, לחלק של המדדים מהעולם, ונפתח עם הדאקס הגרמני. הדאקס הגרמני עושה את זה בגדול, ממשיך לעלות, כניסת כספים חזקה מאוד יש לדאקס הזה. ראינו את הכניסה הזאת כבר למעשה בדשדוש האחרון שלו כאן, לפני הפריצה, ראינו כיצד מזרימת הכסף השתפר פלאים, הבנו שמשהו מתרחש מתחת לפני השטח,
וכמו שאנחנו רואים, מדד הדאקס כבר נכנס פנימה אל תוך מצב של קניות יתר. זאת אומרת, המדד הזה אמור לתקן, כאשר רמת התיקון האופטימלית ביותר היא באזור של 10,800, אבל הוא בהחלט יכול לעצור עוד לפני זה באזור של 11,000 הנקודות. סך הכל, מדד הדאקס הגרמני נראה מצוין, הוא אמור להמשיך לעלות, אבל תחילה הוא יעשה תיקון, יאפשר לאנשים שוב פעם חבירה אל הלונג, ומכאן להמשיך הלאה. בואו נסתכל על ה-S&P 500. ב-S&P 500, בניגוד לדאקס הגרמני, אנחנו אומנם ראינו פה כניסה של כספים, אבל היא עדיין לא מספקת, לא כמו בדאקס הגרמני. סך הכל אנחנו רואים שמדד ה-S&P 500 תיקן כרגע את הסטייה שהייתה לו במעט זרמת הכסף. אנחנו רואים שהוא נמצא במצב של קניות יתר, לכן גם יש פה כרגע הפסקה, הוא הקדים את הדאקס הגרמני, וכרגע ה-S&P 500 מתקן לרוחב, כאשר נקודת החבירה או הכניסה למדד ה-S&P 500, ובתנאי שאנחנו לא נראה כאן יציאה יותר גדולה של כספים, אמורה להיות באזור הזה שכאן, אני מראים פה את הרמה, אני מדבר על אזור 2212, זאת רמת החבירה ללונג ב-S&P 500, שוב פעם, בתנאי שלא נראה כאן יציאה גדולה של כספים. נאסדק 100, נאסדק 100 טיפס ועלה מעל רצועת הטשטוש, כרגע הוא מחזיק מעמד מעל הרצועה הזאת, הבעיה היחידה שמפריעה לי היא אי כניסת הכספים. זאת אומרת, אם היינו רואים פה, כמו בדאקס הגרמני, עלייה של מזמת הכסף מעל השיא הקודם שלו, אין ספק שהיינו מבינים שיש פה באמת פריצה אמיתית עם כוח משמעותי, אנחנו לא רואים את זה, וזה למעשה מה שכרגע מונע מכניסה אל הנאסדק 100. אם אנחנו מסתכלים על ה-OBOS, הוא עדיין לא נכנס למצב של קניות יתר, אבל הוא החל למעשה בתיקון טכני. עד כאן להיום, אני ג'קי ברוך, תודה שהצטרפתם אליי, אני מזמין אתכם להצטרף אליי היום בערב בשעה 9, לחדר המסחר של בוליט, למסחר בזמן אמת. תודה לכם ולהתראות.